אנחנו רוצים, בשבוע שעבר התפרסם בעיתון סיפור מעניין. מעניין מאוד. מסתבר יש זמרי חתונות וזמרי בר מצוות וסתם זמרים וזמרים בתוכניות בוקר, ויש משהו חדש לחלוטין. זמרי בתי קברות. בדיוק. נקרא לזה ככה. אם עד היום כתבו מקודשת, אז מה יהיה הטקסט של שיר הלוויות? עד עכשיו גם התלבטנו מה יהיה השיר שלנו לחתונה. כאילו באיזה שיר נבחר את מי נביא את זה, או יבחר ככה, או יבחר... ובסופו של דבר עכשיו גם צריך לחשוב מה אתם תיתנו בלוויות שלכם, או בהזכרות שלכם. כן, אז תכתבו כבר את ה-I did it my way בעברית. לא, אני אלך על משהו... הארדקור? אני רוצה שההלוואה שלי תהיה שמחה. בוקר טוב לאיתי פלאות, זמר לפי חלק מהעיתונים, הלוויות מספר 1 בישראל. מה שלומך? בוקר טוב, מצוין. איך הגעת לטרנד הזה, למקצוע הזה? אני מנחה שירה בציבור, ומדריך טיולים מזמרים, ומכאן הדרך לאירועים של אזכרות שמלוות בשירה היא קצרה. כן, רק הגיוני, כי בעצם יוצאים לטיול מאוד ארוך. זה טיול ארוך. והאמת היא שהפעם הראשונה הייתה קרוב משפחה שנהרג, ואני התבקשתי לנהל את הטקס. אז באתי עם הגיטרה וגם שרתי 2 שירים. עכשיו, אתה צריך לעשות שמח? מה העניין? לא. אתה צריך לעשות שמח, על הכפיים, לא רואים אתכם מאחורה. מה קורה באזור חלקה ג'? לוויות, חיים אתגר. בסדר. תרגיע, זה דבר עצוב. אני אומר לך איך שאני רוצה את ההלוויה שלי. אפשר לסדר לך. אני לא יודע איך אתה רוצה, אתה כמה הרבה אנשים ישמחו, באמת ישירו. האמת שכן, זה נכון. אתה לא מתבייש? איזה שירים בוחרים כן, שירים מרגשים, שירים שקטים בדרך כלל. מנסים לאפיין את מי שמלווים אותו. אבל מוזיקה וקסטות זה כבר המון זמן יש בלוויות. יכול להיות מוזיקת רקע. כן, שמים. אבל אם אני יכול לעמוד עם הגיטרה ולהרטיט לבבות, אז... זה יש תמונה של בתי קברות האחורן. לא חייבים ויזואליה. לא חייבים פה ויזואליה. אבל אתה זוכר את עינת שרוף בלוויה של תומי לפיד. כן, זוכר את זה בכל מקרה. אני אהיה רחוקה, אל תחפשו אותי. כן, טוב, זה רק אחת מיני הדרכים. מה השירים הכי פופולריים? My Way בטוח. My Way קצת פחות האמת. כן? יותר שירים עבריים כמו שיר לערב חג של תרצה אתה, מי האיש, איפה ישנם אנשים כמו האיש ההוא. לא מפריע לך שהקהל שלך תמיד מדוכדך באופן תמידי? עוד לפני שפתחת את הסול הראשון, כולם עם דמעות. ובכל זאת, אם אני מזיל מהם עוד כמה דמעות, זו המטרה שלך? תראה, זה הופך את הטקס, כי בסך הכל לוויה זה טקס, זה הופך את זה למשהו יותר מרגש. לשיר זו דרך להביע רגשות, לייצר אווירה. מה קובעים על כרטיס הביקור? הכרטיס הביקור, אני אמרתי, אני גם מנחה שירה בציבור וגם מדריך מורה דרך. כתוב זמר לוויות? לא, אבל זה מוזכר באתר שלי למי שמחפש. כמה פולוס עושים מהסיפור? בוא נאמר שזה לא הכנסתי העיקרית. לא, זו לא הכנסתי העיקרית. אבל פה ושם מזמינים אותי. יש לך איזה שיר שמתאים לאריק? לא, אצלי לא יהיה שיר. לא, למה? כי כשאני אמות זה הוויה משטרתית, עם 6 ניצבים, ארון, יריות, זה אתה מסתדר? ברור, מה אתה חושב? יש לי מקום בקריית שאול, הכל מסודר. בלי שירים. בחירת השיר היא קריטית. יש אנשים שבוחרים שירים וצריך להניע אותם מזה. כמו מה? היה לי מקרה עם אלמן, שאדם שהתאלמן זה אתה וליווינו את אשתו, והוא ביקש את השיר בתרגום של נעמי שמר, של ז'ק ברל, אהבה בת 20. נו, נחמד שלי, את יחידה המחושפה שלי. נו, זה נחמד. אבל הוא לא שם לב ששם בבית כתוב, כי בלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים, שגופך הסביעו נחת. או בן אדם אמיתי, מה אתה רוצה? המלצתי לו על משהו אחר. יפה. טוב, אנחנו נקווה שניפגש איתך רק בעוד שנים רבות וארוכות. ואם לפני זה, אז תעשה שיר יפה, אל תזל, אל תדחוף עוד 5 שירים על הדרך, תן לי את ה-the best, בסדר? בסדר גמור, אני אקרא אותך, אני אתן לך מחרוזות עם גבוה, נמוך. אתה יכול גם לקבוע איתי מראש, רק תציין את התאריך. יש אנשים שמזמינים מראש? לא קרה.
יפה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. כבר אנחנו נחזור. נשאיר לך איזה סרנדה ילד. מתנת יום הולדת